שכונה ג', השכונה האהובה שלנו. הפשטות של משחקי הרחוב, האוכל של אמא, וקולנוע אורות שהיה הלב של השכונה. השנים חלפו. הרחובות התרוקנו, החנויות נסגרו, ומהקסם של פעם נשאר רק זיכרון מתוק. ובדיוק כאן מסתתר פוטנציאל ענק. שכונה ג', לב באר שבע. וולקאם. לא מחכים לעתיד, אלא משנים את המציאות היום. בגישה הוולקאמית אנחנו יוצרים אימפקט, שמים את האנשים בפרונט ומחזירים מטרה ליושנה. השכונה כבר עכשיו משנה את פניה. הפארקים שוקקי חיים, קולנוע אורות חי ופועם. שכונה ג' זה המקום שבו הכל קורה. היא חלק בלתי נפרד מרובע החדשנות. מבני co-living חדשים, באקוסיסטם של סטודנטים, רופאים, יזמים וחיילים. וולקאם מתחילה את השינוי היום. זו ההזדמנות שלך להיות חלק מהסיפור המטורף הזה. אל תפספס אותה.